שמואל מאיר, סגן ראש העירייה ומחזיק תיק הכספים, נודע בעיקר בשל פעילותו הנמרצת למען שמירת אחדותה של ירושלים וחיזוק האחיזה היהודית בעיר המזרחית. לפני 8 שנים נבחר מטעם תנועת המפד"ל כחבר במועצת העיר, ומאותו הרגע ניצל את מעמדו כדי להביע את עמדותיו מעל לכל במה. מאיר היה מה שנקרא איש שטח. כך למשל לפני כחודשיים מאחורי הקלעים הוא היה מהיוזמים הבולטים לפתיחת מנהרת החשמונאים, ולפני כשנתיים במסגרת הפורום שהקים למען ירושלים הפגין מול האוריינט האוס נגד מדיניות הממשלה הקודמת. אני אמשיך כאן לשבת בעזרת השם עד שאנחנו נסלק את הפגע הרע הזה מכאן, ועד שהממשלה תבין שאנחנו לא מתכוננים לוותר ואת ירושלים לא יחלקו, ואת כל מה שהיא נתנה לשב"כ הפלסטיני, לבנייני האוריינט האוס למיניהם שיש 50 כמוהם כאן, וכל הבנייה הבלתי חוקית שאש"ף מממן, לא תסלק את הפגע הזה, אנחנו נשב כאן ונלך ונגבר ונגדל ולא ניתן להם לבצע את זממם. גם בצעדת ירושלים שהתקיימה בשנת 95 הביע מאיר את חששו לגורל העיר. הממשלה צריכה להבין שאם היא תיגע בירושלים או תנסה להפיל שרה משרות ירושלים, היא תפסיק להיות ממשלת ישראל. וכך גם בעצרת מחאה שיזם בשכונת גילו כשהחלו הדיבורים על פינוי צה"ל מחברון ומבית לחם. הולכים להקים כאן קיני טרור צמודים לשכונה הזו. הממשלה זו שרצה כמו מטורפת בקו שלה, כמו בטירוף, לא שמה לב שכאן יש 50,000 תושבים. שמואל מאיר אהב את ירושלים. לא בכדי הוקמה לשכתו במקום הגבוה ביותר בבניין העירייה, מקום שממנו יכול היה להשקיף על העיר ועל הר הבית. במסגרת פעילותו העירונית פעל מאיר למניעת בנייה בלתי חוקית במזרח העיר. בימים האחרונים הוא שקד על הכנת התקציב העירוני לשנה הבאה, וגם קיבל את ההחלטה להעלות את מיסי הארנונה. כל נושא הארנונה זה קטע שאני לא אוהב להתעסק איתו, כי זה כסף שלוקחים מהתושבים כסף. יותר נעים לחלק מה שלקחת, אבל כנראה שהתפקיד דורש מאיתנו גם את זה. בנושא זה ובנושאים אחרים הרבה שמואל מאיר להתנצח עם אנשי האופוזיציה מסיעות מרץ והעבודה. השבוע בתום ישיבת האבל שערכו לכבודו היה להם רק מילים טובות לומר עליו. אני חושב שהיה לו טירוף על ירושלים, טירוף של גאולה. כל שאר הדברים הוא היה אחד הדתיים הלאומיים הכי נוחים והכי פשרנים וסובלנים שאני הכרתי לפחות. הוא אדם סבלני, ידע לשבת, ידע להקשיב, נתן לכל אדם ואדם להביע את דעתו. קשה לי, כשאומרים לכל אדם יש מחליף, אני חושב שלשמואל מאיר לא יהיה מחליף. אלפים באו ביום שלישי לרחבה של ישיבת מרכז הרב בקריית משה, המוסד שבו למד שמואל מאיר בנעוריו. חבריו לדרך שבאו ללוותו בדרכו האחרונה לא הסתירו את כאבם על אובדנו. האבדה קשה ונוראה. קודם כל מדובר במנהיג. באדם שהנהיג תנועה, באו מסביבו מפלגות נוספות, מדובר במהפכן. הוא עשה כאן כמה מהפכות בירושלים, והדברים נעשו תוך מסירות נפש חלוצית. לא ישיבה במשרד, אלא חלוציות והפגנה ושכנוע, ואין לנו תמורתו. והנער שמואל משרת את השם לפני אלי, ודבר השם היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. ויגדל שמואל, והשם היה עמו, ולא יפיל מכל דבריו ארצה. שמואל בא הבוקר לעבודה כמנהגו, לפני כולנו. הוא היה דאוג משהו, ובמין תחושה שאין לה פשר ואין לה הסבר. הוא שטח בפני בן שיחו את כל מסכת מעשיו בעיריית ירושלים ב3 השנים האחרונות. בצהריים יצא מכאן בעת שירד גשם שוטף. תוכלו לשתף אותנו אולי ברגע שבו בעצם קיבלתם את הבשורה הקשה שאביכם לא בחיים? אני ברגע הראשון אני בכלל בא לכאן אהוד אולמרט עם הרב איתן אייזמן, והם
הוא בא, הוא הושיב אותי ואת כל הילדים למטה עם העוזר שלו. אני עניתי לאינטרקום, ולא הבנתי מה הוא יכול לעשות בבית אם אבא שלי לא נמצא. בהתחלה חשבתי שזה סתם צוחקים עליי, הוא אומר אהוד. ואני אומר, מה אתה צוחק עליי? הוא אומר אהוד אולמרט, אז ירדתי למטה. פתאום אני רואה, הפרצוף שלו לא הכי שמח. כך שעליתי, אמרו לי ללכת לצד כי קרה משהו לאבא וזה. ולא חשבתי, והתחלתי לראות מה כולם פתאום בחדר. ורפי בוכה, ואבי אומר תהילים כזה צועק. ולא הבנתי מה קורה. אחר כך אהוד אולמרט בא אליי ואומר לי, קרה משהו לאבא. ואז אחר כך הוא אמר שהוא מת. שמואל מאיר היה לוחם אמיץ לב מאין כמוהו למען שלמותה ואחדותה של ירושלים. לא קיצוני, הוא לא ימין קיצוני, הוא ימין מרכז. הוא נראה בולדוזר כי ירושלים זה, לאנשים אחרים זה לא נראה דבר חשוב, בשבילו זה היה הדבר הכי חשוב בחיים. וזה מה שהוא עשה, ועשה את זה בכל הכוח. הוא לא עשה חשבון עם אף אחד בקשר לירושלים. שמוליק, יקר שלנו, אנחנו נלווה אותך למקום שממנו תשקיף לתמיד על העיר שכל כך אהבת ונלחמת. ואני אומר לך בשם הקהל הגדול הזה שנמצא כאן את הדבר שאני מאמין שבאוזן נסתרת שנוגה של שכינה פרוס עליה אתה תשמע עכשיו ותמצון בלבך ותלווה אותו עד אחרית הימים. הקהל הזה ימשיך את המאבק שלך. אפילו שהוא לא השאיר צבא, אנחנו יודעים אותך. אנחנו נמשיך בדיוק פה מה שהוא רצה. נעשה הכל. נצא להפגנות על ירושלים, נעשה כל מה שהוא רצה שאנחנו נעשה. וחוץ מזה נשמור על אמא. וזהו. בשם הילדים, בשם האמא, האחים והאחות, בשם תושבי ירושלים ועבור כל כלל ישראל. לעיר בשלום, ותנוע בשלום, ותעמוד לגורלך לקץ הימים.